היא גדלה בשכונת בבלי בצפון תל אביב, ביתם של אראלה, מורה לתנך ומחנכת ומנשה, רואה חשבון ואיש עסקים. כילדה היא מאוד אהבה לשיר ולרקוד בלט, אבל האהבה הגדולה שלה הייתה לתנועת הצופים, שם היא הדריכה והייתה רשגדית. בצבא היא שירתה כמש"קית חינוך, שם הכירה את בעלה, טייס קרב לשעבר, ויש להם שני ילדים. היא התחילה כמהנדסת בהייטק, עבדה בעבר בלשכתו של בנימין נתניהו, והייתה שרה בישראל. ערב טוב, איילת שקד, מה שלומך? ערב טוב, בסדר גמור. איזה כיף שבאת. לפני שאני בכלל מתחילה, לפני שאני פותחת את כל השיח המאוד מעניין שיש לי לשאול אותך, אני רוצה להגיד לך תודה. תודה, תודה. את הצלת את חיי. לא, באמת. סוג של. לא סוג של, הצלת את חיי. כשבאמת היה את הדיבור אז שנפתלי התקשר ורצה שאולי אני אכנס לפוליטיקה, והתלבטתי ואמרתי, רגע, אולי הצעה גדולה, זה לא משהו שאתה בהנף יד. האמת שבהתחלה אמרתי לו, לא, עזוב. והוא לחץ, הוא יודע ללחוץ, הוא יודע לשכנע. זה היה ב-2015, נכון? כן, כן. בדיוק. ואז הוא אמר לי, את יודעת מה? תדברי עם הילד. נראה לי הוא מצטער על זה. ובאתי אלייך הביתה, והיית כזאת אמיצית, ואמרתי, תקשיבי טוב. את לא תראי את הילדים שלך, את לא תהיי בבית. איזו עבודה אינטנסיבית, דורשנית. ואני ישבתי שם, תודה. ופשוט באותו רגע יצאתי, אמרתי לו, תודה ששלחת אותי אליה. תודה. אני לא יודעת אם הייתי צריכה להגיד את כל האמת, אבל... למה? את היית נראית לי אחת שצריך להגיד לה את האמת. ממש, בטח. אני לא הייתי שורדת, אז מה, סתם הייתי נכנסת בבורחת. היית שורדת, אבל זה מחיר יקר מאוד. לא, לא. לא, לא היית שורדת. צריך איזה חוסן, יש לך חוסן כזה, את יודעת, את... זה לא שאני אישה חלשה, אבל להסתדר עם חיים בפוליטיקה, זה לא פשוט, אבל נגיע לזה. לא פשוט, אבל נגיע לזה. אני דווקא רוצה להתחיל איתך מההתחלה. לא עכשיו נתחיל לחפור יותר מדי, אבל דווקא עם הילד בן שאול, שם המשפחה הישן שלך כאן, לפני הנישואים, הבת של אראלה ומנשה, מה את זוכרת מאותה ילדה קטנה? גדלתי בבית מקסים, אוהב. אמא שלי ואבא שלי היו זוג מאוד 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 אוהב, ואני חושבת שהיום זה יוצא דופן. לא זזו אחד בלי השני, אף אחד לא תסלחו אחד בלי השני. תמיד היו בבית. מאוד הזוגיות שלך. מאוד שונה מהזוגיות שלי. אמי זכרונה לברכה הייתה מורה לתנך, וככה המון המון השקיע בי בשיעורי בה. אני הייתי היחידה מהבית ספר שעושה שיעורים בתנך, וכולם היו מעתיקים ממני. ויש לי אח גדול, קוראים לו ירון. אז אנחנו גם רק שניים. וזהו, בית זה תל אביבי סטנדרטי רגיל. שני ילדים וכלב. אבל אני יודעת שהיית מאוד מאוד מחוברת לאימא שלך. זאת אומרת, היא אימא כן. שהייתה מאוד מאוד נוכחת נכון. וקיימת בחוג בלט. היא, לא, הייתה... עקדנו יחד בלט הרבה מאוד שנים. מה הכוונה עקדנו ביחד בלט? כן, היום זה קצת... היינו הולכות יחד לסטודיו למחול מודרני ורוקדות ביחד. מדהים. בקבוצה. כן, עד גיל 18, עד שהתגייסתי. גדול. כן, עשינו הרבה דברים ביחד, היא הייתה מנגנת ואני שרה. זהו, כן, כל היא מיני גילתה כאלה. את כישרון השירה שלך. היא, לא, אני אסביר את האמת, אין לי כישרון שירה, רק שבתור אמא אוהבת, היא לא סיפרה לי את האמת. מתי גילית את זה, שגילית את, שהכרת את חברתך קרן אנש, שזה חיבור שאני כאילו מנסה כן. להבין, איפה החיבור הזה, זה מצחיק. נכון, אבל, קרן אני בחורה מדהימה, זמרת בפריז, נכון. שהתחתנה עם החבר הכי טוב של בעלי. אז אוקיי, ככה הכרנו. כן. כן, היא באמת מדהימה. ואם אני דווקא חוזרת לאימא שלך, שהיא באמת נפטרה בגיל מאוד צעיר אחרי... כן, שהייתי בת 23, היא הייתה בת 55. זה צעיר מאוד. מאוד צעירה. כן, היום אני מבינה כמה זה צעיר. כמה זה צעיר. ממש. Mm-hmm. את זוכרת הרבה מהתקופה הזאת? של המחלה? כן, אני זוכרת הרבה. זו הייתה תקופה קשה. אני לא, אף פעם לא רוצה לזכור אותה בתקופה דווקא של המחלה. אבל זו הייתה תקופה קשה מאוד. שבועות ארוכים בבית חולים ו... היה קשה מאוד לאבא שלי, שהם היו מאוד מאוד קשורים. בהחלט תקופה קשה. הייתי אז חלק מהזמן סטודנטית, היה לא פשוט. מרגישה ששם השתנית? זאת אומרת, נהיית בן אדם אחר? לא חושבת שהשתניתי, לא חושבת שהשתניתי. יש לי אופי כזה, האופי שלי, אני חושבת שהוא מולד, קצת דומה לסבתא שלי, העיראקית, היא הייתה אישה מאוד מאוד קשוחה. עלתה לארץ לבד עם 5 ילדים, וואו. ממש אלמנה, וואו. באה לבד לישראל, אישה מאוד מאוד קשוחה ורצינית, גידלה ילדים לתפארת, אז אני חושבת שהאופי שלי הוא מובן שם דומה לה. אבל לאבד אמא בגיל מאוד צעיר, את יודעת שהיא לא זכתה לראות נכדים, ולא הייתה בחתונה שלי ושל אחי, זה מאוד קשה. מאוד, okay. מאוד. אבל את לא חושבת שאולי דווקא זה מה שקשיח אותך כזה? חישל אותי? כן. חישל משהו אחר, קשיח. קשיח.
אני לא חושבת, לא, אני לא חושבת. אופי, היית כזאת. כן, זה אופי, כן. ואת לפעמים אומרת, יו, אם אמא שלי הייתה פה, אולי דברים היו נראים אחרת, אולי היית עושה דברים אחרת. לא, אבל אני יודעת, בהרבה מאוד צמתים בחיים, אני אומרת, נורא נורא חבל שאמא שלי לא נמצאת, ושהיא לא יכולה לראות את זה. גם את הילדים, שזה הכי חשוב, שהיא לא, היא לא מכירה את זה, היא לא זכתה לראות את הילדים שלי ואת הילדים של אחי, וגם לראות, כן, את הקריירה שלי, לאן הגעתי, אני לא יודעת אם היא הייתה חושבת שזה מה שיקרה. את חושבת שהיא הייתה שמחה? כן, אני חושבת שהיא הייתה שמחה. אני רואה את אבא שלי שמח וגאה, אני חושבת שהיא הייתה שמחה. אבא שלך, אני יודעת, אני הייתי איתכם פעם בהכנסת ספר תורה. נכון? כן. וראיתי, הוא עלה לבמה והוא דיבר עליך, הוא דיבר עליך בהמון רגש, אז ראיתי שהוא ככה מאוד, מאוד מתגאה. אבל אולי דווקא אמא שלך, מתוך זה שהיא הייתה מאוד אימהית ומאוד בבית, אולי דווקא היה לה קשה עם ה... אנחנו חיות שונה, מאוד מאוד שונה. כן, היא הייתה ממש בבית, גידלה אותנו, השקיעה בנו המון המון המון. חשבת שאתה אימא כזאת, או שתמיד ידעת שאת? אני די ידעתי שאני אהיה שונה, גם כשהייתי ילדה. כן? ידעתי שאני שונה. כן, יודעים את הדברים האלה כבר מגיל קטן. ואם את מסתכלת על הילדים שלך, הם דומים יותר לך או לבעלך באופי? אני חושבת שהבן שלי קצת יותר דומה לי, והבת שלי קצת יותר דומה לבעלי, לאופיר. אבל את מעובבים, נגיד שירה, הבת שלי צופיפניקית כמוני, אני הייתי שרופה על הצופים, מדריכה רשגדית, וגם היא כזאת, וגם הבן שלי מדריך בצופים, זאת אומרת, זה מעובב. הצלחת להעביר להם את זה. כן, זה, הצלחתי להנחיל את הרע על הצופים. ואיך הקשר שלך עם אבא שלך, הוא קשר קרוב? כן, קשר מאוד מאוד קרוב, בטח. אתמול, איך שיצאנו מהסגר, אז הדבר הראשון שעשיתי זה, הלכתי סוף סוף לבקר אותו. כן, בטח, קשר מאוד קרוב. הוא דרך אגב, הוא התחזק אחרי שאמא שלי נפטרה, כי כשאמא שלי הייתה בחיים, הייתי בקשר יותר טוב עם אמא שלי, רוב הזמן הייתי איתה. ואחרי שהיא נפטרה, הוא בעצם מילא גם את התפקיד שלה. וואו, תפקיד לא פשוט לגבר למלא. כן. הם פחות מצליחים בזה. בסדר, והוא ככה אומר לך, אני גאה בך, כל הכבוד על הדרך, כל הכבוד על ה... כן, הוא גם גאה בי, גם מתקשר להגיד לי, תגידי ככה ותגידי ככה. כן, הוא מתחיל, הוא נותן לי עצות. יפה. כן, כן. אז מקבלת את עצותיו? חלק כן, וחלק אני אומרת לו, אבא, אתה טועה. בדיוק אתמול זה קרה. הוא מתקשר לו, אומר לי, לא, תקשיב, אלה, אתם חייבים לעשות X, Y, Z. אמרתי לו, אבא, אתה טועה. גדול. כן. טוב, יפה. אבל יש גם רגעים משפחתיים, אינטימיים, נכדים, רגשות, אהבה, חיבוקים. ברור. אנחנו מאוד קרובים אליו, ומאוד קרובים גם למשפחה של אופיר, של בעלי. ההורים של אופיר הם קיבוצניקים, מקיבוץ גונן. נגיד עכשיו, הוא לקח את הילדים והם נסעו לקיבוץ לשלושה ימים, לעשות חיים, ללמוד מהזום בקיבוץ. אז יש לנו שתי משפחות, כן, מאוד חמות ואוהבות. באמת, בעצם, כשאת רוב היום בעבודה, אז בעלך בבית? כן. עכשיו תראי, מילא היית אומרת, תראי, התחתנתי עם איזה אומן, הוא מצייר בבית, אז אני יכולה להבין, טייס קרב, הבן אדם, איך הצלחת כאילו לעשות את השיפט הזה? לא, אז תדעי שעוד לפני שהצטרפתי לפוליטיקה, הוא החליט שהוא רוצה לעבוד רגוע, הוא עזב את ההייטק והלך להיות ממיין בקורס טייס, הוא מדריך בבית ספר לטיסה. וזה כן מאפשר לו להגיע ב-3-4 הביתה. ואז באמת הוא עם הילדים, אנחנו החלטנו שאנחנו לא מגדלים את הילדים עם מטפלת. באמת, כל תקופה זה קצת שונה, כן, אבל הוא בעיקר עם הילדים, ויש שם שאני, פעם בעבר אבא שלי היה שהם היו יותר קטנים, אבל באמת עשינו את זה לבד. מדהים. זה מאוד נדיר. זה מאוד נדיר, זה מאוד נדיר. באמת, הוא לוקח את כל עול הבית על הכתפיים שלו. יש לך איסורי מצפון על זה? לא. אנחנו מסתדרים, ואני חושבת שיש ילדים... לא, אבל מול הילדים. לא, יש ילדים מאוד מאושרים וטובים, עם ככה, מה שנקרא, good vibes, וזה נכון שנגיד הבת שלי בעיקר הייתה רוצה שאני אהיה יותר זמן איתה. זה ברור. זה ברור. אבל היא אומרת לך, נגיד, לא יודעת מה, יש סיום טקס, יש... אין דבר כזה שאני לא מגיעה לזה. אצלי זה חוק, אספות הורים, אין דבר כזה, יארג ובא לי עבור, אני תמיד בכל האירועים. זה קל. אבל ביום-יום, כן, ביום-יום זה יותר קשה. איך את מגדירה את עצמך? איזו אימא את? איזו אימא אני? מה, בהגדרות? כן, מה, את אימא שבתקשורת צפופה עם הילדים, אימא חמה, ראיתי אותך מבשלת עם הילדים. נכון. לא בתקשורת צפופה, אני לא מתקשרת אליהם כל דקה, מדברת איתם כשאני בעבודה, בערך פעם ביום.
עושה איתם שיעורי בית. אני אימא קשוחה בקטע הזה, כן. רק בקטע הזה. אני מקפידה שהם יעשו שיעורי בית כמו שצריך. אני מלמדת הרבה את הבן שלי מתמטיקה. כן. כן, במקום הורה פרטית, אז הוא יותר אוהב ללמוד איתי, את רואה, אז אני מוצאת לזה זמן. ואני משתדלת לעשות אתם גם דברים כיפים. היום בעידן של הסלולרי, אז את יודעת, גם הם כל הזמן בסלולרי וגם אני, אז אני נלחמת בזה. אני נסה שאני מגיעה הביתה לשים את הטלפון בצד. קשה. כן, זה קשה, וגם הם לא שמים את הטלפון בצד. אז יש איזושהי מלחמה יומיומית על הקשב שלהם והסלולרי. לא, אבל נראה לי שאם לא עושים את הדבר הזה, אז לא מוצאים את הזמן להרגיש אחד את נכון, השני, נכון. להתחבר. נכון, אני אומרת, באמת זה בעיה. אז אני בטוחה שזה לא בעיה רק שלי, זה לא, בעיה לא. של הרבה הורים. הסיפור הסלולרי. יש שם השבת, אז אומר לפחות... אז זו ברכה אדירה, כן. יש את השבת, לפחות אז הטלפון... זו ברכה אדירה. דרך אגב, באמת, בעלי לא מזמן אמר, אולי פשוט נתחיל סוג של לשמור שבת, לפחות בלי הטלפונים. זה מדהים. אבל כן, אני חושבת שזה מדהים. אז מה אפשר לדעת? כן, הילדים לא ככה משתפים איזה פעולה. הם גדולים. צריך לעשות זה בגיל קטן. נכון. נכון. קשה. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים, תישארו אותנו, הילד כאן, כבר באים. חזרתם אלינו, בדיוק דיברנו באמת על ההרס של החיים שלי, ממש. עם כל הטלפונים והוואטסאפ. אני חושבת שזה הוואטסאפ, את צודקת. זה אני שואב. אני ממש מרגישה שזה הוואטסאפ. את יודעת, חשבתי על הקריירה שלי גם לפני 8 שנים, שעוד לא היינו בתוך הוואטסאפ, והיום זה פשוט משתלט לנו על החיים. אני כל היום במרדף אחרי לענות תשובות בוואטסאפ. זה גם כאילו נכנס לכל מקום. נורא, אני אמרתי לדוברת שלי לפני שבוע, אולי אני מוחקת את הוואטסאפ. פשוט אני מוחק את זה. מחקת האפליקציה. אז אני לא מחקתי את האפליקציה, כי אני חושבת שאין מה לעשות. גם את לא באמת מחקת אותה, כי את שחבת. אבל אני עשיתי שיטה אחרת. אני אתמול הלכתי וקניתי טלפון 150 שקלים, טלפון רגיל, אין לו שום דבר. רגיל, טלפון טיפש. הלו, הלו, הודעה, אולי גם, לא בטוח שזה שם ממש מתפעל, וזהו. ואני הולכת לנסות, אני אספר לך בפעם הבאה שבגלל שצלחתי את זה, שאני מגיעה הביתה, אני מניחה את הטלפון החכם שלי בצד, ואני כאילו, מי שצריך אותי ממש, יתקשר. ברור. נכון? זה כאילו, אני כל הזמן אומרת, אבל הצליל הזה, איך הם שיעבדו אותנו לזה? אני לא מצליחה להאמין. אז אצלי הוא בלי צליל. אני לא, אני מקבלת 100 הודעות בדקה, אז אני בלי צליל, אבל אני כל הזמן מרגישה צורך, כן, לבדוק. נו, אז יאללה, שבת. זה הפתרון. זה ממש פתרון. דרך אגב, פעם, הנה, לפני שהוואטסאפ השתלט על חיינו, הייתי מגיעה הביתה, שמה את הטלפון בצד לשעתיים. פחות. היום אני רואה שזה כבר הרבה פחות. אני צריכה לחזור לזה. אולי יצא משהו טוב מהרעיון הזה, כמו שאז יצא משהו טוב. בדיוק, אני רוצה להחזיר לך. כן. אז לא, אז אם כבר, אז תקחי את טוב עד הסוף, תעשו את השבת. זה כבר תקבלי ממש גם טוב. כן, זה כבר מתנה אדירה, כן. מתנה אדירה למשפחה, זה בטוח. נכון, זה מתנה אדירה. למרות שאת יודעת, תמיד באים אליי עם עם הדבר הזה שקשה לי לענות, בטח הנה, נגיד את, את שם עוד עסוקה, את עוד שבת, אני יכולה לטייל עם הילדים שלי. עדיין, את שואלת אותי, אני חושבת שלשמור שבת זו מתנה אדירה. מה רוצה רבד, איך? כי אנחנו גדלנו ככה, אנחנו חיים ככה, הילדים גדלו ככה, זה לא פשוט. נכון. את יודעת, התחלנו לא מזמן בראשית. ובראשית, מה היופי, שזה הזדמנות להתחיל דברים אחרת ומחדש, ולקרוא את זה, כמו שאנחנו קוראים את התורה ומחפשים פירושים אחרים ודברים אחרים, גם את החיים שלנו, אנחנו בכל רגע נתון יכולים לשנות אותם. אז אם תחליטי לעשות שבת, תעשו, בואו אלינו, תעשו שבת אצלנו, מבטיחה לך אוכל טעים, אש וזה. כן. הסתכלתי קצת בחברים כזה, או הסביבה, כאילו אומרים שאת אישה קרה, אפילו את אמרת, החברים יכולים להגיד לי, לקרוא לי מכונה או רובוט, דווקא כאילו אם הסתכלתי לפני הרבה, אמרתי, בוא, מה? לא יודעת, כאילו אני דווקא רואה בך אישה חזקה, אישה עוצמתית, ברור. אבל למה זה כאילו אומר שישר... לא, אני לא קרה, אבל... כן, אתה, אני פחות לוקחת ללב, בוא נגיד ככה. אחרת באמת קשה להסתדר בפוליטיקה. נכון. באמת קשה. יש כל כך הרבה רפש והסתה ופייק ניוז וגועל. צריך סוג של קור מסוים או באמת איזושהי... יכולת לסנן את הדברים. את חושבת שאם חושפים רגשות בפוליטיקה, זה מחליש? לא, לא, אני לא חושבת. וגם אני חושבת שדעת שהרבה פעמים, לפעמים אני חושפת רגשות, אני לפעמים מתעצבנת, אני לפעמים קצת נעצבת. אני חושבת שאני מתעצבנת, יוצא משהו טוב. נכון. אז לא, אני לא חושבת שזה בעיה לחשוף רגשות, לא, אבל כן צריך... אבל נגיד, דמעות וזה, זה לא איזה משהו ש... את יודעת, אם יוצא, יוצא, אבל זה לא משהו שיוצא לי הרבה. אבל אם יוצא, אז יוצא.
לא יוצא הרבה, איזה קטע זה. באמת, מדהים. אבל אין איזה רגע כזה שאת לפעמים אומרת לעצמך, בדיוק מהמקום הזה שאת אומרת שאת צריכה להתמודד עם כל כך הרבה רפש וכל כך הרבה שקרים וכל כך הרבה, שאת מגיעה הביתה ואת אומרת, די, מה, אני צריכה את זה. ברור. זה קרה לי לפני שבוע בערך, אמרתי לאופיר, זה הכל אלמה דה שיקרה. ראיתי, סתם, נתניהו עשה לנו איזה ספין אידיוטי פוליטי. אני אומרת, איך האנשים קונים את זה? הם לא רואים שזה הכל שקר. אני כאילו מרגישה לפעמים שאני חיה בעולם של שקר. זה נורא קשה. ובטח שמסתכלים ברשתות החברתיות, מלא מלא הסתה ושטויות ושקרים, זה קשה. היום זה קשה הרבה יותר מבעבר, בגלל שיש את הרשתות החברתיות והכל כל הזמן נורא זמין, ו-24 שעות ביממה, זה קשה, אבל זאת המציאות הפוליטית. אבל אם זה המשחק הפוליטי, ואם עושים ספינים ומשקרים, גם אתם צריכים להיות חלק מזה? אנחנו לא משקרים, לא, אנחנו לא משקרים. אתה, ספינים לפעמים עושים, זה ברור, אבל אנחנו לא משתדלים לא לשקר, לא. זה משהו שאתם מצליחים להחזיק בו בעולם הזה? כן, כן, משתדלים בהחלט, כן. אנחנו משתדלים לא לשקר, לספר לציבור את האמת, אבל לפעמים מעדיפים לא לספר לציבור משהו מסוים. אבל לא משקרים. כן, לשקר זה... כן. זה בעיה. באמת, אם אנחנו מדברים על הרשתות החברתיות, אז ראיתי שאת אוהבת לבשל. כן, דרך אגב, בסגר אני העצתי את העניין. כן? כן, היה לי יותר זמן, השקעתי, התפתחתי. לא, זה נראה טוב. כן. זה נראה ממש שאת... כן, אני מאוד אוהבת, כן. שאת בעניין. יש לך זמן לזה אבל? אז זה בדרך כלל בימי שישי. בדרך כלל בימי שישי, אז אני אוהבת לבשל, כן, עם הבת שלי וזה. זאת אומרת, שאופיר מאוד החמיא לך על החלות. כן, גם על החלות וגם בכלל. אופיר אוהב להיות סור שף. כן, לעזור לי. הבת שלי קוראת לו נדחף שף. אז, אבל כן, הוא מאוד אוהב לעזור לי, אז אנחנו עושים את זה ביחד, כל המשפחה, זה נחמד. את אוהבת לבשל, את אוהבת לשיר, לרקוד, למדת הנדסת תוכנה, עבדת בהייטק. למה לך פוליטיקה? כן, זו שאלה, כי באמת זה משתלט על החיים. אתה, זה משהו שתמיד נורא, נורא עניין אותי, היה לי תשוקה לזה, היה לי דחף לתרום, להשפיע, לעשות פעילות ציבורית, לא היה לי אף פעם איזה דחף גדול להרוויח הרבה כסף, זה הרבה פחות עניין אותי. ואני מרגישה ששם זה המקום שלי, שם אני עושה את זה הכי טוב, אני שמחה שאני מצליחה להשפיע, באופוזיציה זה קצת יותר קשה, את יודעת, אחרי שהייתי שרת משפטים וכולי, זו עמדה שהיא שונה. מאוד. זו עמדה שהיא שונה, ואני גם לצערי לא עובדת הרבה פחות קשה, אנחנו עובדים קשה מאוד גם באופוזיציה, אבל אני לא מצטערת על הבחירה הזאת, את יודעת, אם אנחנו חוזרים לשיחתנו הראשונה, אם אני הייתי מחזירת הגלגל אחורנית, אז אני בכלל לא מצטערת. אני חושבת שזו זכות גדולה, סך הכל להגיע ולהשפיע בצורה כזו על המדינה ועל האזרחים. ואת לא חושבת שיש עוד דרכים שאולי היית יכולה להשפיע, אבל לא לקבל כל כך הרבה סכינים כל היום? כן, כל היום סכינים. יש, ברור שיש הרבה מאוד דרכים. את יודעת, גם בעיניי, להקים חברה בישראל ולייצר מקומות עבודה, זה דבר מדהים. או להיות בתקשורת ולהשפיע על סדר יום. אבל בסופו של דבר, אני חושבת שיהיה משהו שמשתווה לליבת עיצוב המדיניות. ועכשיו באופוזיציה זה קשה, כי אני רואה את הממשלה, אני אומרת איזה שטויות הם עושים, ואם הייתי שם, אם היינו שם, היינו יכולים לעשות דברים אחרת. בסדר, בואו נראה, אולי הבחירות. למה אולי? זה לא די בטוח. לא אפשר, במציאות הפוליטית אי אפשר, תראית, אי אפשר לדעת. זה נכון, זה נכון. ואת התחלת באמת כמנהלת לשכה אצל בנימין נתניהו, היה אז בזמנו יושב ראש האופוזיציה, מה... זו תקופה שזכורה לך לטובה? כן, מאוד לטובה, למדתי ממנו הרבה. דרך אגב, שהצטרפתי אליו, הוא היה אז יושב ראש אופוזיציה דחוי, עם 12 מנדטים מובס. אף אחד לא חשב שיהיה ראש ממשלה, אף אחד. ואז פרצה מלחמת לבנון השנייה, ופתאום הוא נהפך לראש ממשלה בפוטנציה. ככה זה החיים הפוליטיים, הם מאוד מאוד הפכפכים. והייתה לי תקופה מעניינת איתו, למדתי ממנו הרבה, הכרתי שם את נפתלי בנט ושלום שלמה, אנשים שבאמת הם חברים שלי לאורך שנים. ולמה בחרתם לעזוב באמת? נפתלי אז הראשון שבחר לעזוב, והוא הגיש שהוא מיצע שהדרך להשפיע שם כבר לא קיימת יותר, והוא כזה אחד שמחליט שנמאס לו, אז הוא עוזב, ואז אני עזבתי, הוא עזבתי בעקבותיו. מדהים. להיות אישה בפוליטיקה, ולעומת זה שאת רואה גברים בפוליטיקה, זה מאוד שונה? זאת אומרת, היחס... לא, היחס אלינו לא שונה. לא שונה. לא, אני לא חושבת. זאת אומרת, הייתי שרה בממשלה, אישה יחידה בקבינט המדיני-ביטחוני, 4 שנים ישבתי בחדר לבד רק עם גברים. בבקשה, למה? אבל,
אבל לא הרגשתי יחס שונה. לא הרגשתי יחס שונה. לא הרגשת סופגת יותר ביקורת או... אני לא מרגישה את זה. אולי לפעמים בתקשורת, אבל סך הכל אני לא חושבת שיש יחס שונה. אני חושבת שנשים יכולות לעשות הכל, ואני לא סובלת מאיזה תקרה זכוכית. לא הרגשת שהרבה פעמים יש את התסמונת שעה, אם היא אישה יפה, אז אפשר קצת ככה להרבב אותה. זה ממש בשוליים. את יודעת, הערות שוביניסטיות או סקסיסטיות פה ושם, אבל זה לא משהו שבכלל מזיז לי או שאני מתייחסת אליו. מה, את פשוט מדפדפת את זה? ממש מדפדפת, כן. כל הכבוד, יפה מאוד. צריך לייבש אותה, אבל גם. מגיל מאוד צעיר, את היית ליכודניקית, פעילה, אז איך בעצם נהיה החיבור לבית היהודי? כאילו, מה מצאת הבית היהודי שלא היה בליכוד? אז באמת, בצעירותי הייתי פעילה בליכוד, ככה גם התחלתי לעבוד עם נתניהו. את הציונות הדתית הכרתי בצבא. בעצם הייתי בגולני, ובגולני יש הרבה כיפות סרוגות, והחברים הכי טובים שלי היו בסוף מהציונות הדתית. היה לי איזשהו חיבור שקשה אפילו להבין מאיפה הוא נובע, אבל היה לי חיבור אמיתי לציונות הדתית. וכשהחלטנו להיכנס לפוליטיקה, גם בנט וגם אני, אז ישבנו ביחד עם הרב רונסקי, ושוב, היה לי חיבור מיידי לרב רונסקי, זיכרונו לברכה. והחלטנו ללכת על זה, והמון אנשים אמרו לי, תשמעי, לא יבחרו אותך, את אישה, לא אישה ולא דתייה, אין סיכוי שהציונות הדתית תבחר בך. אבל זה היה משהו מאוד עמוק. אני פשוט האמנתי שאני משתלבת במגזר הזה, מבלי שאני בכלל חלק ממנו. אני חושבת שזה חיבור באמת של ערכים משותפים, והחלטתי לעשות את זה, והנה, זה עבד. ולא עושים לך דתה כל היום? לא, בכלל לא, ההפך, תמיד אומרים שאוי ובואי אם אני אחזור בתשובה, שזה טוב, שזה טוב השונות. הגיוון. סדר, סדר, סתם אומרים את זה, אל תאמין. בתוך תוכם? הם רוצים, הם רוצים. שרת המשפטים, זה הייתה באמת תפקיד עם המון, מה הדבר שאתה הכי גאה בו? הכי גאה בו, אני חושבת, זה השינוי שעשיתי בוועדה למינוי שופטים. אני למעשה פעם ראשונה, וכרגע בינתיים גם האחרונה, כי אנחנו רואים שזה לא החזיק מעמד, הצלחתי לייצר לימין רוב בוועדה לבחירת שופטים, ומינינו בתקופתי 334 שופטים, 40% מבית המשפט העליון. זה שינוי עומק אמיתי שישאר להרבה שנים. אז אם את אומרת לי על דבר אחד, זה, וגם כל שינוי עמדות המדינה בנוגע ליהודה ושומרון. הרבה מאוד שנים היו עמדות מדינה, אני לא אפרט כאן, זה לא המקום, אבל עמדות מדינה לא טובות ולא נכונות לבגצים שקשורים להתיישבות ביהודה ושומרון, וגם את זה הצלחתי לשנות. אז אלה שני הדברים. ומה, איזה דבר שרצית לשנות ולא הספקת? רציתי להעביר את חוק יסוד החקיקה ופסקת ההתגברות, בעצם לאזן בין הרשויות, ולא היה לנו רוב בקואליציה, סיעת כולנו אז התנגדה, ואי אפשר לעשות את זה. טוב, תראי, מאז גולדה מאיר לא הייתה פה ראשת ממשלה, ואני חושבת שזה משהו שצריך להשתנות. יכול להיות שביום מן הימים זה ישתנה, בהחלט יכול להיות. עכשיו אני חושבת באמת שאם את שואלת אותי מי מתאים להחליף את נתניהו, אני חושבת שזה בהחלט נפתלי בנט, והוא מתאים לזה, הוא מוכן לזה, אבל בעתיד הכל יכול להיות. אני בטוחה שזה כאילו עוד שנייה קורה, אני מרגישה שזה תכף אנחנו כבר שם. אמרתי לך משהו שבפוליטיקה קשה לדעת מה יקרה. אבל את יכולה לדמיין סיטואציה שתתמודדי לראשות הממשלה? בעתיד, כן, בוודאי. יפה. מי הבן אדם שהכי השפיע עלייך בחיים? אמא שלי. אמא שלך. כן, כן. זה מדהים שבסוף, בסוף? ברור, אמא שלי וגם אבא שלי. דרך אגב, ב-20 שנה האחרונות, אז הוא דמות מאוד, מאוד דומיננטית בחיי, יותר משכשהייתי ילדה. יש איזה משהו שלא יודעים עלייך? בטוח, קשה לי לשלוף, אבל בטוח. אם נחשוב לעומק הזה, אז בטוח. אם אני אצטרך שתשלימי לי את המשפט. הילד היא בסך הכל... הילד היא בסך הכל פוליטיקאית שרוצה לעשות טוב לעם שלה. מקסים. הילד, תודה, תודה רבה, רבה. רבה שבאת אליי, נהניתי מאוד. גם אני. ותעדכני אותי בעניין הטלפון. טוב. אני אהיה כאן גם מחר בתוכנית נוספת של מדברים עם עדן. מחכה לכם.